אלה מועדי אדוני מקראי קודש, אשר תקראו אותם במועדם. סברי מרנן, ברוך אתה אדוני אלוקינו מלך העולם, בורא פרי הגפן. ברוך אתה אדוני אלוקינו מלך העולם, אשר בחר בנו מכל עם ורוממנו מכל לשון, וקידשנו במצוותיו, ותיתן לנו אדוני אלוקינו באהבה מועדים לשמחה, חגים וזמנים לששון. את יום חג המצות הזה, את יום טוב מקרא קודש הזה, זמן חירותנו באהבה מקרא קודש, זכר יציאת מצרים. כי בנו בחרת ואותנו קידשת מכל העמים, ומועדי קודשך בשמחה וששון הנחלתנו. ברוך אתה אדוני מקדש ישראל והזמנים. ברוך אתה אדוני אלוקינו מלך העולם, שהחיינו וקיימנו והגיענו לזמן הזה. הלחמניה דיאכלו אבהתנה בהרעה דמצרים, כל דכפין יתה ויכול, כל דצריך יתה ויפסח. השטח לשנה הבאה בהרעה דישראל, השטח עבדה לשנה הבאה בהרעה דישראל בני חורין. עבדים היינו לפרעה במצרים, ויוציאנו אדוני אלוהינו משם ביד חזקה ובזרוע נטויה. ואילו לא הוציא הקדוש ברוך הוא את אבותינו ממצרים, עדיין אנו בנינו ובני בנינו משועבדים היינו לפרעה במצרים. ואפילו כולנו חכמים, כולנו נבונים, כולנו זקנים, כולנו יודעים את התורה. מצווה עלינו לספר ביציאת מצרים, וכל המרבה לספר ביציאת מצרים, הרי זה משובח. מעשה ברבי אליעזר ורבי יהושע ורבי אלעזר בן עזריה ורבי עקיבא ורבי טרפון, שהיו מסובין בבני ברק, והיו מספרים ביציאת מצרים כל אותו הלילה, עד שבאו תלמידיהם ואמרו להם רבותינו, הגיע זמן קריאת שמע של שחרית. אמר רבי אלעזר בן עזריה, הרי אני כבן 70 שנה, ולא זכיתי שתאמר יציאת מצרים בלילות, עד שדרשה בן זומא שנאמר, למען תזכור את יום צאתך מארץ מצרים כל ימי חייך, ימי חייך הימים, כל ימי חייך הלילות. וחכמים אומרים, ימי חייך העולם הזה, כל ימי חייך להביא לימות המשיח. ברוך המקום, ברוך הוא, ברוך שנתן תורה לעמו ישראל, ברוך הוא. כנגד 4 בנים דיברה התורה, אחד חכם ואחד רשע ואחד תם ואחד שאינו יודע לשאול. חכם מה הוא אומר, מה העדות והחוקים והמשפטים אשר ציווה אדוני אלוהינו אתכם. אף אתה אמור לו כהלכות הפסח, אין מפטירין אחר הפסח אפיקומן. רשע מה הוא אומר, מה העבודה הזאת לכם, לכם ולא לו,
ולפי שהוציא את עצמו מן הכלל, כפר בעיקר. אף אתה הקהת שינה ואמור לו, בעבור זה עשה אדוני לי בצאתי ממצרים, לי ולא לו, ואילו היה שם לא היה נרעל. תם מה הוא אומר, מה זאת? ואמרת אלה בחוזק יד, הוציאנו אדוני ממצרים מבית עבדים, ושאינו יודע לשאול עד פתח לו, שנאמר והגלת לבנך ביום ההוא לאמור, בעבור זה עשה אדוני לי בצאתי מצרים. יכול מראש חודש תלמוד לומר ביום ההוא, ביום ההוא יכול מבעוד יום תלמוד לומר בעבור זה לא אמרתי אלא בשעה שמצה ומרור מונחים לפניך. מתחילה עובדי עבודה זרה היו אבותינו, ועכשיו קרבנו המקום לעבודתו, שנאמר ויאמר יהושע אל כל העם, כה אמר אדוני אלוהי ישראל, בעבר הירדן ישבו אבותיכם מעולם, תרח אבי אברהם ואבי נחור, ויעבדו אלוהים אחרים, ויקח את אביכם את אברהם מעבר הנהר, והולך אותו בכל ארץ כנען, והרבה את זרעו, ויתן לו את יצחק, ויתן ליצחק את יעקב ואת עשיו, ויתן לעשיו את הר שעיר לרשת אותו, ויעקב ובניו ירדו מצרים. ברוך שומר הבטחתו לישראל, ברוך הוא, שהקדוש ברוך הוא מחשב את הקץ, לעשות כמו שאמר לאברהם אבינו מברית בין הבתרים, שנאמר ויאמר לאברהם ידוע תדע, כי רר יהיה זרעך בארץ לא להם, ועבדו ועינו אותם 400 שנה, ורמת הגוי אשר יעבודו דן אנוכי, ואחרי כן יצאו ברכוש גדול. ואיש עמדה לאבותינו ולנו, שלא אחד בלבד עמד עלינו לכלותנו, אלא שבכל דור ודור עומדים עלינו לכלותנו, והקדוש ברוך הוא מצילנו מידם. צא ולמד. וביקש לבן הארמי לעשות ליעקב אבינו, שפרעה לא גזר אלא על הזכרים, ולבן ביקש לעקור את הכל, שנאמר ארמי עובד אבי וירד מצרימה, ויגור שם במתי מעט, וישם לרוי גדול עצום ורב, וירד מצרימה אנוס על פי הדיבור, ויגור שם, מלמד שלא ירא להשתקע אלא לגור שם, שנאמר ויאמרו אל פרעה לגור בארץ בנו, כי אין מרעה לצאן אשר לעבדיך, כי כבד הרעב בארץ כנען, ועתה ישבון עבדיך בארץ גושן, במתי מעט כמו שנאמר, ב70 נפש ירדו אבותיך מצרימה, ועתה שמך אדוני אלוהיך ככוכבי השמיים לרוב, וישם לרוי גדול. מלמד שהיו ישראל מצוינים שם לרוי גדול ועצום, כמו שנאמר ובני ישראל פרו וישרצו, וירבו ויעצמו במאוד מאוד, ותמלא הארץ אותם, ורב כמו שנאמר רבבה כצמח השדה נתתיך, ותרבי ותרדלי ותבואי בעדי עדיים, שדיים נכונו שערך צמח, ואת ערערום ואריה, ונאמר ויעבור עלייך וערך מתבוססת בדמייך, ואומר לך בדמייך חיים, ואומר לך בדמייך חיים. ויראו אותנו המצרים ויענונו, ויתנו עלינו עבודה קשה, ויראו אותנו המצרים, כמו שנאמר הבה נתחכם עלו, ונרבה והיה כי תקרנה מלחמה, ונוסף גם הוא על שונאינו, ונלחם בנו ועלה מן הארץ, ויענונו, כמו שנאמר וישימו עליו שרי מיסים, למען ענותו בסבלותם, ויבן ערי מסכנות לפרעה, את פיתום ואת רעמסס, ויתנו עלינו עבודה קשה,
כמו שנאמר ויעבדו מצרים את בני ישראל בפרך. ונצעק אל אדוני אלוהי אבותינו, וישמע אדוני את קולנו, וירא את עוניינו ואת עמלנו ואת לחצנו. ונצעק אל אדוני אלוהי אבותינו, כמו שנאמר, ויהי בימים הרבים ההם, וימות מלך מצרים, וינוחו בני ישראל מן העבודה, ויזעקו, ותעל שבעתם אל האלוהים מן העבודה. וישמע אדוני את קולנו, כמו שנאמר, וישמע אלוהים את נאקתם, ויזכור אלוהים את בריתו, את אברהם, את יצחק ואת יעקב. וירא את עוניינו, זו פרישות דרך ארץ, כמו שנאמר, וירא אלוהים את בני ישראל, וידע אלוהים, ואת עמלנו אלו הבנים, כמו שנאמר, ויצב פרעה לכל עמו לאמור, כל הבן הילוד היאורה תשליכוהו, וכל הבת תחיון, ואת לחצנו זה הדחק, כמו שנאמר, וגם ראיתי את הלחץ אשר מצרים לוחצים אותם, ויוציאנו אדוני מן מצרים ביד חזקה ובזרוע נטויה ומורא גדול ובאותות ומופתים. ויוציאנו אדוני ממצרים לא על ידי מלאך ולא על ידי שרף ולא על ידי שליח, אלא הקדוש ברוך הוא בכבודו ובעצמו, שנאמר, ועברתי בארץ מצרים בלילה הזה, והכיתי כל בכור בארץ מצרים, מאדם ועד בהמה, ובכל אלוהי מצרים 10 שפטים, אני אדוני. ועברתי בארץ מצרים, אני ולא מלאך, והכיתי כל בכור, אני ולא שרף, ובכל אלוהי מצרים 10 שפטים, אני ולא שליח, אני אדוני, אני הוא ולא אחר. ביד חזקה זו הדבר, כמו שנאמר, הנה יד אדוני הויה במקנך אשר בשדה, בסוסים, בחמורים, בגמלים, בבקר ובצאן, דבר כבד מאוד, ובזרוע נטויה זו החרב, כמו שנאמר, וחרבו של עופה בידו, נטויה על ירושלים, ובמורא גדול זה גילוי שכינה, כמו שנאמר, אוהל נישא אלוהים לבוא, לקחת לו גוי מקרב גוי, במסוד, באותות ומופתים, ובמלחמה וביד חזקה, ובזרוע נטויה ומוראים גדולים, ככל אשר עשה לכם אדוני אלוהיכם במצרים לעיניך. ובאותות זה המטה, כמו שנאמר, ואת המטה הזה תיקח בידיך, אשר תעשה בו את האותות. ומופתים זה הדם, כמו שנאמר, ונתתי מופתים בשמיים ובארץ, דם ואש ותמרות עשן. דבר אחר, ביד חזקה 2, ובזרוע נטויה 2, ומורא גדול 2, ובאותות 2, ומופתים 2. אלו 10 מכות שהביא הקדוש ברוך הוא על המצרים במצרים, ואלו הן דם, צפרדע, קינים, ערוב, דבר, שחין, ברד, הרבה, חושך, מכת בכורות. רבי יהודה היה נותן בהם סימנים, דצח חדש באחיו. רבי יוסי הגלילי אומר, מניין אתה אומר שלקו המצרים במצרים 10 מכות, ועל הים לקו 50 מכות. במצרים מה הוא אומר? ויאמרו החרטומים אל פרעה, אצבע אלוהים היא. ועל הים מה הוא אומר? וירא ישראל את האל הגדולה אשר עשה אדוני במצרים, ויראו העם את אדוני, ויאמינו באדוני ומשה עבדו. כמה לקו באצבע 10 מכות. אמור מעתה במצרים לקו 10 מכות, ועל הים לקו 50 מכות. רבי אליעזר אומר, מניין שכל מכה ומכה שהביא הקדוש ברוך הוא על המצרים במצרים הייתה של 4 מכות, שנאמר, שלח בם חרון אפו, עברה וזע וצרה, משלחת מלאכי רעים,
עברה אחת, וזעם שתיים, וצרה שלוש, משלחת מלאכי רעים 4. אמור מעתה במצרים לקו 40 מכות, ועל הים לקו 200 מכות. רבי עקיבא אומר, מניין שכל מכה ומכה שהביא הקדוש ברוך הוא על המצרים במצרים הייתה של 5 מכות, שנאמר ישלח בם חרון אפו, עברה וזעם וצרה, משלחת מלאכי רעים, חרון אפו 1, עברה 2, וזעם 3, וצרה 4, משלחת מלאכי רעים 5. אמור מעתה במצרים לקו 50 מכות, ועל הים לקו 50 ו200 מכות. כמה מעלות טובות למקום עלינו, אילו הוציאנו ממצרים ולא עשה בהם שפטים דיינו. אילו עשה בהם שפטים ולא עשה ואלוהיהם דיינו. אילו עשה ואלוהיהם ולא הרג את בכוריהם דיינו. אילו הרג את בכוריהם ולא נתן לנו את ממונם דיינו. אילו נתן לנו את ממונם ולא קרע לנו את הים דיינו. אילו קרע לנו את הים ולא העבירנו בתוכו בחרבה דיינו. אילו העבירנו בתוכו בחרבה ולא שיקע צרנו בתוכו דיינו. אילו שיקע צרנו בתוכו ולא סיפק צורכנו במדבר 40 שנה דיינו. אילו סיפק צורכנו במדבר 40 שנה ולא הכיל לנו את המן דיינו. אילו הכיל לנו את המן ולא נתן לנו את השבת דיינו. אילו נתן לנו את השבת ולא קרבנו לפני הר סיני דיינו. אילו קרבנו לפני הר סיני ולא נתן לנו את התורה דיינו. אילו נתן לנו את התורה ולא הכניסנו לארץ ישראל דיינו. אילו הכניסנו לארץ ישראל ולא בנה לנו את בית הבחירה דיינו. על אחת כמה וכמה טובה כפולה ומכופלת למקום עלינו, הוציאנו ממצרים, עשה בהם שפטים, עשה ואלוהיהם, הרג את בכוריהם, נתן לנו את ממונם, קרע לנו את הים, העבירנו בתוכו בחרבה, שיקע צרנו בתוכו, סיפק צורכנו במדבר 40 שנה, הכיל לנו את המן, נתן לנו את השבת, קרבנו לפני הר סיני, נתן לנו את התורה, הכניסנו לארץ ישראל, ובנה לנו את בית הבחירה, לכפר על כל עוונותינו. רבן גמליאל היה אומר, כל מי שלא אמר 3 דברים אלו בפסח, לא יצא ידי חובתו, ואלו הם פסח, מצה ומרור. פסח שהיו אבותינו אוכלים בזמן שבית המקדש היה קיים על שום מה? על שום שפסח הקדוש ברוך הוא על בתי אבותינו מצרים, שנאמר, ואמרתם זבח פסח הוא לאדוני, אשר פסח על בתי בני ישראל במצרים, ודוחפו את מצרים ואת בתינו הציל, ויקודעה וישתחוו. מצה זו שאנו אוכלים על שום מה? על שום שלא הספיק בצקם של אבותינו להחמיץ, עד שנגלה עליהם מלך מלכי המלכים, הקדוש ברוך הוא עלם מיד, שנאמר, ויפו את הבצק אשר הוציאו ממצרים, עוגות מצות כי לא חמץ, כי גורשו ממצרים, ולא החלו להתמהמה, ורם צידה לא עשו להם. מרור זה שאנו אוכלים על שום מה? על שום שמררו המצרים את חיי אבותינו במצרים, שנאמר, וימררו את חייהם בעבודה קשה, בחומר ובלבנים, ובכל עבודה בשדה, את כל עבודתם, אשר עבדו בהם בפרך. בכל דור ודור חייב אדם להראות את עצמו כאילו הוא יצא ממצרים, שנאמר, והגעת לדינך ביום ההוא לאמור,
בעבור זה עשה אדוני לי בצאתי מצרים, שלא את אבותינו בלבד גאל הקדוש ברוך הוא, אלא אף אותנו גאל עמהם, שנאמר ואותנו הוציא משם, למען הביא אותנו לתת לנו את הארץ אשר נשבע לאבותינו. לפיכך אנחנו חייבים להודות, להלל, לשבח, לפאר, לרומם, להדר ולקלס למי שעשה לאבותינו ולנו את כל הניסים האלו, הוציאנו מעבדות לחירות ומשעבוד לגאולה, ומירון לשמחה, ומאבל ליום טוב, ומאפלה לאור גדול, ונאמר לפניו הללויה, הללויה, הללו עבדי אדוני, הללו את שם אדוני, ויהי שם אדוני מבורך מעתה ועד עולם, ממזרח שמש עד מבואו, מעולל שם אדוני, רם על כל גויים אדוני, על השמיים כבודו, מכאדוני אלוהינו המגביל השבת, המשפילי לראות בשמיים ובארץ, מקימים מעפר דל. מאשפות ירים אביון, להושיבי עם נדיבים, עם נדידי עמו, הושיבי עקרת הבית, עם הבנים שמח הללויה, בצאת ישראל ממצרים, בית יעקב מעם לועז, הייתה יהודה לקודשו, ישראל ממשלותיו, הים רעב וינוס, הירדן יסוב לאחור, הערים רקדו חיילים, גבעות כבני צאן, מלך הים כי תנוס, הירדן תסוב לאחור, הערים תרקדו חיילים, גבעות כבני צאן, מלפני אדון חולי ארץ, מלפני אלוה יעקב, ההופכי יצור הגמיים, חלמי שלמה ינו מים. ברוך אתה אדוני אלוקינו מלך העולם, אשר גאלנו וגאל את אבותינו מצרים, והגיענו הלילה הזה לאכול בו מצה ומרור. כן אדוני אלוהינו ואלוהי אבותינו, הגיענו למועדים ונרגלים אחרים הבאים לקראתנו לשלום, שמחים בבניין עירך וששים בעבודתך, ונאכל שם מן הזבחים והפסחים, אשר יגיע דם המלכים מזבחך לרצון, ונודה לך שיר חדש על גאולתנו ועל פדות נפשנו. ברוך אתה אדוני גאל ישראל. הניצנים נראו בארץ, עת הזמיר הגיע, וקול התור נשמע בארצנו. שיר השירים אשר לשלמה ישקני מן נשיקות פיהו, כי טובים דודיך מיין, לריח שמניך טובים, שמן תורק שמך, על כן עלמות אהבוך. מושכני אחריך נרוצה, הביאני המלך חדריו, נרילה ונשמחה בך, נזכירה דודיך מיין, משרים אהבוך. שחורה אני ונבה בנות ירושלים, כאהולה כדר קריעות שלמה. אל תראוני שאני שחרחורת, ששזפתני השמש בנעימי לחרובי. שמוני נותרה את הכרמים, כרמי שלי לא נטרתי, הגידה לי שאהבה נפשי. איכה תראה, איכה תרביץ בצהריים, שלמה אהיה כעותיה על עדרי חבריך, אם לא תדעי לך היפה בנשים צאי לך. בעקבי הצאן ורעי את גדיותייך, על משכנות הרועים לסוסתי ברכבי פרעה דמיתיך. רעייתי נבו לחייך בתורים, צווארך בחרוזים, תורי זהב נעשה לך
עם נקודות הכסף, עד שהמלך בנסיבו נרדי נתן ריחו. צרור המור דודי לי, בן שדי ילין, אשכול הכופר דודי לי, בכרמי עין גדי. הנך יפה רעייתי, הנך יפה עינייך יונים, הנך יפה דודי אף נעים, אף ערסנו רעננה, קורות בתינו ארזים, ראיתנו ברוטים. אני חבצלת השרון, שושנת העמקים, כשושנה בין החוכים, כן רעייתי בין הבנות, כתפוח בעצי היער, כן דודי בין הבנים, בצילו חימדתי וישבתי, ופריו מתוק לחיקי, הביאני אל בית היין, ודיר לו עלי אהבה, שמחוני באשישות, רפדוני בתפוחים, כי חולת אהבה אני, שמאלו תחת לראשי, וימינו תחבקני, השבעתי אתכם, בנות ירושלים בצבאות, או באילות השדה, אם תעירו ואם תעוררו את האהבה עד שתחפץ. כל דודי הנה זה בא, מדלג על ההרים, מקפץ על הגבעות, דומה דודי לצבי או לעופר האיילים, הנה זה עומד החכות לנו, משגיח מן החלונות, מציץ מן החרקים. ענה דודי ואמר לי קומי לך, רעייתי יפתי ולכי לך, כי הנה הסתיו עבר הגשם, חלף הלך לו, הניצנים נראו בארץ, עת הזמיר הגיע וקול התור נשמע בארצנו, התנה חנתה פגיה, וגפנים סמדה נתנו ריח, קומי לך, רעייתי יפתי ולכי לך, יונתי בחרבי הסלע, בסתר המדרגה, הראיני את מראייך, השמיעיני את קולך, כי קולך ערב ומראך נווה. החזו לנו שועלים, שועלים קטנים מחבלים כרמים, ורמנו סמדר. דודי לי ואני לו, הרועה בשושנים, עד שיפוח היום ונעשו הצללים סוף. דבלך דודי לצבי או לעופר האיילים על הרי ותר. על משכבי בלילות ביקשתי, את שאהבה נפשי ביקשתיו ולא מצאתיו, אקומנה וסובבה בעיר, בשבקים וברחובות אבקשה, את שאהבה נפשי ביקשתיו ולא מצאתיו, מצאוני השומרים הסובבים בעיר, את שאהבה נפשי ראיתם, כמעט שעברתי מהם עד שמצאתי, את שאהבה נפשי אחזתיו ולא ארפנו, עד שהבאתי אל בית אמי ואל חדר הורתי. השבעתי אתכם בנות ירושלים בצבאות, או באילות השדה, אם תעירו ואם תעוררו את האהבה עד שתחפץ. מזאת עולה מן המדבר כתימרות עשן, מקוטרת מור ולבונה מכל אבקת רוכל. הנה מיתתו של שלמה
60 גיבורים סביב לה מגיבורי ישראל, כולם אחוזי חרב מלומדי מלחמה, איש חרבו על ירחו מפחד, בלילות הפריון עשה לו המלך שלמה מעצי הלבנון, עמודיו עשה כסף, רפידתו זהב, מרכבו ארגמן, תוכו רצוף אהבה מבנות ירושלים, צאנה וראנה, בנות ציון במלך שלמה בעטרה, שעיטרה לו אמו ביום חתונתו וביום שמחת ליבו. הנך יפה רעייתי, הנך יפה, עינייך יונים מבעל צמתך, שרך כעדר עזים שגלשו מהר גלעד, שינייך כעדר הקצובות שעלו מן הרחצה, שכולה מתאימות ושקולה, אין בהם כחוט השני שפתותייך, ומתברך נווה כפלח הרימון רקתך מבעד לצמתך, כמגדל דוד צווארך בנוי לתלפיות, 1000 המרן תלוי עליו, כל שלטי הגיבורים שנשדייך, כשני עופרים תאומי צביה הרועים בשושנים, עד שיפוח היום ונסו הצללים, אלך לי אל הר המור ואל גבעת הלבונה, כולך יפה רעייתי ומום אין בך, איתי מלבנון קלה, איתי מלבנון תבואי, תשורי מראש המנה, מראש סניר וחרמון, ממעונות הריות, מהררי נמרים, ליבבתיני אחותי חלה, ליבבתיני באחת מעינייך, באחד ענק מצוורונייך, מה יפו דודייך אחותי חלה, מה טובו דודייך מיין, וריח שמנייך מכל בשמים, נופת תטופנה שפתותייך קלה, דבש וחלב תחת לשונך, וריח שלמותייך כריח לבנון, גן נעול אחותי חלה, גל נעול מעיין חתום, שלחייך פרדס רימונים, עם פרים מרדים כפרים עם נרדים, נרד וחרקום קנה וקינמון, עם כל עצי לבונה מור ואהלות עם, כל ראשי מסמים, מעיין גנים, באר מים חיים ונוזלים, מן לבנון, עורי צפון ובואי תימן, הפיחי גני זלו וסמיו, יבוא דודי לגנו ויאכל פרי מרדיו. באתי לגני אחותי חלה, אריתי מורי עם בשמי, אכלתי יערי עם דבשי, שתיתי יני עם חלבי, איכלו רעים, שתו ושחרו דודים, אני ישנה וליבי ער, כל דודי דופק, פתחי לי אחותי רעייתי יונתי תמתי, שראשי נמלט על קבוצותיי, רסיסי לילה פשטתי את כותונתי, איככה אלבשנה, רחסתי את רגליי, איככה אטנפם דודי, שלח ידו מן החור ומעי המו עליו, קמתי אני לפתוח לדודי, וידי נטפו מור,
ואצבעותיי מור עובר על כפות המנעול. פתחתי אני לדודי, ודודי חמק עבר, נפשי יצאה ודברו, ביקשתיהו ולא מצאתיהו, קראתיו ולא ענני. מצאוני השומרים הסובבים בעיר, היכוני פצעוני, נשאו את רדידי מעלי שומרי החומות. השבעתי אתכם בנות ירושלים, אם תמצאו את דודי, מה תגידו לו? שחולת אהבה אני. מה דודך מדוד היפה בנשים, מה דודך מדוד שככה השבעתנו. דודי צח ואדום דרול מרבבה, ראשו כתם פז, קבוצותיו טלטלים שחורות כעורב, עיניו כיונים על אפיק מים, רוחצות בחלב יושבות על מילט, לחייו כערורת הבושם, מגדלות מרקחים, שפתותיו שושנים נוטפות, מור עובר, ידיו גלילי זהב, ממולאים בתרשיש, מעב עשת שן מעולפת, ספירים, שוקב עמוד שש, מיוסדים על אדנפז, מראהו כלבנון, בחור כארזים, חיקו ממתקים וכולו מחמדים, זה דודי וזה רעי בנות ירושלים. אנה הלך דודך היפה בנשים, אנה פנה דודך ונבקשנו עמך. דודי ירד לגנו, לערורות הבושם, לרעוד בגנים וללקוט שושנים. אני לדודי ודודי לי, הרועה בשושנים. יפאת רעייתי כתרצה, נבק ירושלים איומה כאן נתגלות. הסב בעינייך מן נגדי שהם הרהיבוני, שרך כעדר העזים שגלשו מן הגלעד. שינייך כעדר הרחלים שעלו מן הרחצה, שכולם מתאימות ושקולה אין בהם. כפלח הרימון רקתך מבעד לצמתך, 60 המה מלאכות ו80 פלחשים ועלמות אין מספר. אחת היא יונתי תמתי, אחת היא לאמה, ברא היא ליולדתה. ראו הבנות ויאשרוה, מלאכות ופלחשים ויהללוה. מזאת הנשקפה כמו שחר, יפה כלבנה, ברק החמה איומה כאן נתגלות. אל גינת ארוז ירדתי, לראות באיבי הנחל, לראות אפרך הגפן, הנצו הרימונים. לא ידעתי נפשי שמתני, מרכבות עמי נדיב. שובי שובי השולמית, שובי שובי ונחזה בך, מה תחזו בשולמית? כמחולת המחניים, מה יפופי עמייך בנעלים בת נדיב, חמוקי ירחייך כמו חלאים, מעשה ידי אומן שוררך אגן השר, על יחסר המזר בטנך ערמת חיטים סורה, בשושנים שנשדייך כשני עופרים תאומי צביה. צווארך כמרדל השן, עינייך ברכות בחשבון. על שער בת רבים, אפך כמגדל הלבנון, צופה פני דמשק. ראשך עלייך ככרמל, ודלת ראשך כארגמן מלך. אסור ברהטים, מה יפית ומה נעמת, אהבה בתענוגים. זאת קומתך דמתה לתמר, ושדייך לאשכולות.
אמרתי אעלה ותמר, אוחזה בסלסיניו, ויונה שדייך כאשכולות הגפן, וריח הפך כתפוחים, וחיכך כן הטוב. הולך לדודי למשרים דובב, שפתי ישנים, אני לדודי ועלי כשוקתו. לך דודי נצא השדה, נלינה בכפרים, נשכים על הכרמים, נראה עם פרח הגפן פיתח הסמדר, נעצו הרימונים שם, אתן את דודי לך, הדודאים נתנו ריח, ועל פתחנו כל מרדים, חדשים גם ישנים דודי צפנתי לך. מי יתנך כאח לי, יונך שדה עמי, אמצאך בחוץ אשקך, גם לא יבוזו לי אנהגך. אביאך אל בית אמי תלמדני, אשכך מיין הרקח, מעסיס רימוני, שמו לו תחת ראשי, וימינו תחבקני. השבעתי אתכם בנות ירושלים, מה תעירו ומה תעוררו את אהבה עד שתחפץ מזאת. עולה מן המדבר מתרפקת על דודה, תחת התפוח עוררתיך, שמה חיבלתך אמך, שמה חיבלה ילדתך, סימניך חותם על ליבך, כחותם על זרועך, כי עזך מוות אהבה, קשח ישאול קנאה רשפיה, רשפה אש שלהבת יה, מים רבים לא יוכלו לכבות את האהבה, ונהרות לא ישטפוה אם ייתן איש את כל הון ביתו באהבה. בוז יבוזו לו, אחות לנו קטנה, ושדיים אין לה, מה נעשה לאחותנו ביום שידובר בה? אם חומה היא נבנה עליה טירת כסף, ואם דלת היא נצור עליה לוח ארז. אני חומה ושדי כמגדלות, אז הייתי בעיניו כמוצאת שלום. כרם היה לשלמה בבעל המון, נתן את הכרם לנותרים, איש יביא בפריו 1000 כסף. כרמי שלי לפניי, 1000 לך שלמה, ו200 לנותרים את פריו. היושבת בגנים, חברים מקשיבים לקולך, השמיעיני ברך דודי, ודמה לך לצבי, או לעופר האיילים על הר ושמים. היושבת בגנים, חברים מקשיבים לקולך, השמיעיני ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן.